אז פרופסור דוד אוחנה, איש הדרום, שאנחנו מזדהים עם הדרומיות פה, פרופסור דוד אוחנה היה חבר סגל במשך שנים רבות בחוג לפילוסופיה באוניברסיטת בן גוריון בנגב, כתב כ-60 ספרים, אני חושב שאחד האקדמאים הכי פורים בישראל, ובהרבה מובנים אני חושב הוא הניח, כן, לא, הספרים החשובים שלו שגם קשורים ליום הזה, ונתתי לכם לקרוא מאמר מתוך הספר שלו, לא כנענים, לא צלבנים, על האופציה הים תיכונית, הוא כתב עכשיו עוד ספר שמתכתב עם לא כנענים, לא צלבנים, אבל בעצם לדעתי הוא גדול החוקרים של ז'קלין שוחט כהנו, ואני חושב שאחת ההוגות החשובות של הסיפור הים תיכוני, גם הוציא ספרים שלה לאור, בעצם גאל אותה משכחה, אבל גם בהחלט הנגיש אותה לציבור. הוא עמיד בוון ליר בירושלים ועמיד באוניברסיטת קיימברידג', ואנחנו מאוד מאוד שמחים שהוא בא וכיבד אותנו בנוכחותו, אז אני נותן לו את רשות הדיבור, בבקשה. שלום לכם. אני אמרתי לדוד שבשבילי זה יום מרגש, ואני רוצה להקדיש את ההרצאה לשתי נשים. האחת היא לז'קלין כהנוב, ז'קלין שוחט כהנוב, שאם היא הייתה יודעת על היום הזה, דוד, שארגנתם, הייתה ודאי שמחה לראות גם את כל הכתבים שלה, אבל אני רוצה, ברשותכם, להיות אישי, כי באתי ממש עכשיו, ממש עכשיו, מייל ממשפחתי של חדשות מרגשות. לביתי יש בת זוג, הן נשואות, ולביתי נולדה בת לפני כמה חודשים, והם ביקשו תודעת צו הורות, והמדינה התנגדה. למרות שנישואים אזרחיים, כדת וכדין כמעט אמרתי, אני רואה שיש פה כמה נשים דתיות ואני מכבד את הרגשתן, אבל עכשיו ברגע זה הם קיבלו צו הורות, השופטת חתמה על הצו הורות וזה רשמי לאחר מאבק משפטי מאוד מאוד ארוך, אז אני לא דמיינתי בחיים. זאת נכדתי הראשונה, אני בן 72, הגיע הזמן. ואני רוצה להקדיש את ההרצאה גם לאיילה. אז נתגבר על ההתרגשות. במושג הזמן הארוך, long dure, שטבע ההיסטוריון של הים תיכוניות, פרנן ברודל, הוא היה ההיסטוריון של אגן הים התיכון. אפשר להבחן גם את ישראל בזמן הארוך הזה שהיא מודעת להיותה מדינה ים תיכונית. זה לקח זמן. מדינה לא מקבלת את זהותה ביום הראשון שהיא נולדת. ולכן מתבקשת קריאה מחודשת של הישראליות במרחב. קריאה שמחברת בין הזמן ההיסטורי לבין החזון בעתיד. איזו מדינה אנחנו נהיה? מה זה 76 שנה למדינה? אני יודע שעכשיו חטפנו מכה, לא קטנה בכנף, אבל חטפנו מכה לגבי הזהות שלנו. אני חושב שמכות הן חשובות מאוד לזהות, להיבריס שלנו, זה קרה לנו ב-73, והתעשתנו, ואני מקווה שזה רק, לא נעים לומר, אבל שזה בדיעבד, לאחר המחיר הנורא של האסון של 7 באוקטובר, נדע, בניגוד למה שאמרו בהרצאה הקודמת,
שהסכמי אברהם זה לא המרחב שלנו, זה לא הלבן שלנו, זה לא השכנים שלנו. קטר, כל החבר'ה שנוסעים עכשיו למפרציות, זאת בריחה מהזהות שלנו. זאת בריחה של בנימין נתניהו מהשכנים שלנו, לטוב ולרע. לטוב ולרע. זאת פשוט בריחה. זה לא השתלבות במרחב. עם כואט, זה לא השתלבות במרחב, ולא עם קטר. עם מרוקו כן, עם מדינות צפון אפריקה כן, כי אנשים שחיים פה בעשרות אחוזים, שהגיעו מצפון אפריקה, זה חלק מהעבר שלהם. וזה קשר מאוד טבעי ואותנטי. אבל מה לנו ולקטר? מה לנו ולס וגאס הזאת במזרח התיכון, של אנשים מופקרים עם נפט ועם כסף? מה לנו ולזה? מה אנחנו גאים בזה בכלל? זה כדי לעקוף, כדי לעקוף את השכנים שלנו. ולכן המרחב שלנו הוא המרחב הים תיכוני. אנחנו לא המדינה ה-51 של ארצות הברית. אנחנו פה במרחב, לטוב ולרע, אם נרצה או לא. זה המקום שלנו. זאת הגדרת הלאומיות שלנו. הגדרת הלאומיות תמיד הלכה המודרנית, על פי המודל הצרפתי. שני דברים, אתה נזקק כדי להגדיר את הלאומיות שלך. מקום ושפה. המקום זה המרחב, זה הטריטוריה, זאת המולדת, ושפה זאת התרבות. אתה לא נזקק ללאומיות הישראלית שלך, לזהות של דת, של אתניות, של מסורת, של היסטוריה. בחור ממוסקבה או ממרוקו שיגיע, בחור יהודי, שיגיע באותו היום לישראל, הוא לא יזדקק לשום דבר אחר. באותו יום הוא נכנס ללאומיות העברית. ובכן, הים התיכון מקשר שלוש יבשות, שלוש דתות, אלפי שנות ציביליזציה. ועל כן הוא היה ערוץ של השפעות הדדיות של חילופי תרבות. והתהליכים האלה עיצבו את גורלם של קהילות יהודיות רבות במרחב. לדברי ההיסטוריון היהודי, הישראלי, העולמי, בינלאומי, שלמה דוב גוטיין, זה ההיסטוריון של אגן הים התיכון שחיבר חמישה כרכים על המרחב הים תיכוני בעקבות הגילויים של הגניזה בקהיר. לדעתו, היהודים שכנו לחופי הים התיכון והיו עם פתוח, נייד. הוא לא נותר מסוגר בפינה שלו בים התיכון. אנשים במרוקו קראו פסיקות של לובביץ', פסיקות של רבנים אשכנזים וכן הלאה. הייתה ניידות, אבל גם התמיעו את התרבות הקלאסית, את הציביליזציה האירופאית של יוון, של רומא, של אירופה. בתעודות הגניזה של ההיסטוריון שלמה דוב גוטיין, לא הייתה מילה מיוחדת למושג ים תיכוניות. הערבים קראו לו בדרך כלל הים של הרומאים, או הים, או הים המלוח. היה זה איזידור מסיביליה, שהשתמש לראשונה בכינוי הים התיכון במאה השביעית לספירה. רק לפני כ-1300 שנה המושג הזה נולד. גוטיין היה אחד המרצים הראשונים באוניברסיטה העברית ללימודי האסלאם, והוא התמקד בהיסטוריה של החברות הערביות. הוא כותב משפט מסוים לגבי חקר הגניזה הקהירית.
בקיץ 1858, טעות, בקיץ 1958, נטשתי את הודו ועברתי לים התיכון. הוא היה חוקר של המזרח הרחוק יותר. גוטהיים מיפה את היהודים בימי הביניים כעם ים תיכוני. בדרך כלל זה לא הדימוי שלנו, של היהודים. בעצם מה אנחנו יודעים על ההיסטוריה של היהודים? מה אנחנו יודעים על ההיסטוריה של היהודים? היהודים היו עם ים תיכוני. אנחנו יודעים את זה חלק מתפוצתנו, נכון שבבגדד לא היה ים, אבל כל ישותנו נולדה במרחב הזה. ובדרך כלל הציונות חזרה לחופים, לחוף הים התיכון, אני מדבר על ההתיישבות לפני כ-100 שנה, ולא הלכה להר. ליהודה ולשומרון, מכל מיני סיבות. ב-1948, כאשר הוקמה מדינת ישראל, באה שם לביטוי האידיאולוגיה הציונית. האידיאולוגיה הציונית הופיעה על הרקע של הלאומיות, הלאומיות שקמה, התפשטות של החילוניות והגמוניה אירופאית. אחת השאיפות המרכזיות של התנועה הציונית הייתה ליצור עברי חדש. עברי חדש שנולד, כמו שמשה שמיר מדבר באליק, הוא נולד מן הים, טבולה ראסה, בלי היסטוריה, בלי גלות, כי צריך להתבייש בגיבנת של ההורים. צריך להיוולד אדם עברי חדש, לכונן חברה חדשה. זאת הייתה התפיסה של הציונות. אני לא מגנה אותה, היה בה כוח יוצר מהפכני. הרעיון הזה של האדם החדש, העברי החדש, מופיע לראשונה בסוף המאה ה-18, בעידן הנאורות. כל הנאורות ניסתה להתבסס על התבונה ולילד את ההיסטוריה במו ידיה. המהפכה הצרפתית, תזכרו את התאריך, 1789, זה קל מאוד. 7, 8, 9. זה האירוע המכונן של העת המודרנית. כל המהפכה הצרפתית, כשהיא מוציאה להורג במאה ה-18 את המלך, וכעבור 100 שנה ניטשה מוציא להורג את אלוהים הנוצרי, מות המלך והאלוהים יוצר את התשוקה הפרומטאית, מה שאני מכנה, של המודרניות. מה זה התשוקה הפרומטאית? זה כמו פרומטאוס, האל היווני שנכבל אל הסלע, אבל הוא משתחרר מכבליו ורוצה ליצור את עצמו בעצמו. לא ההיסטוריה תיצור אותו, לא הדת, לא הגזע, לא האתניות, לא ההורים שלו. אדם יוצר את החברה שלו, את חייו, את ערכיו במו ידיו. זאת הייתה המהפכה הפרומטאית של הנאורות. שהציונות הייתה חלק מהנאורות. אנחנו קראנו לזה בזמנו ההשכלה, אבל המילה נאורות היא מתאימה יותר, כי השורש של המילה זה אור, הלומייר. בצרפת קראו לעידן הנאורות הלומייר, או איינפלונג בגרמניה. זאת אומרת, מגיע אור, לא החושך של הדת, אלא האור של האדם החדש שקובע במו ידיו את צלמו. זאת הייתה יומרה, הייתי אומר יומרנות גדולה מאוד של האדם, שהולידה כמובן במאה ה-19 את האידיאולוגיות הגדולות, שהפכו לאידיאולוגיות טוטליטריות במאה ה-20, ושחשבו שניתן לכונן עולם חדש ואמיץ, על פי שתי האידיאולוגיות הגדולות ביותר. המרקסיזם, שהפך למפלגות קומוניסטיות, והפשיזם, עם הנציונל סוציאליזם. שתי אידיאולוגיות טוטליטריות שניסו לכונן את המציאות המודרנית על פי מה שהאדם רוצה. האופציה הים תיכונית
היא תרתי וסתרי של אותה יומרה חסרת כיסוי שהובילה אותנו רק לגולאגים ולסטלגים, שלא לדבר על העם היהודי, לעם שהוא מובל באמצעות האידיאולוגיות האלה. באידיאולוגיה הקומוניסטית נרצחו הרבה יותר יהודים מאשר באידיאולוגיה הנאצית. הים תיכוניות מבקשת להיות תשובה שכנגד, שאני אעמוד תכף על הפרמטרים שלה. אבל פה, בישראל, פתאום נפגשים הגלויות הים תיכוניות של היהודים המפוזרים באירופה, בעיקר באירופה, ובצפון אפריקה, ובארצות המזרח התיכון. כלומר, רק בצומת התרבותי של הים שלנו, במובן הלטיני, כך קוראים לים התיכון, מארה נוסטרום, הים שלנו, זה היה המושג של הרומאים. כי האימפריה הרומית הייתה האימפריה הראשונה שכבשה את כל ארצות אגן הים התיכון. כל החופים מסביב לאגן הים התיכון הייתה תחת אימפריה אחת. פעם ראשונה שכל אגן הים התיכון היה תחת שלטון אחד, רפובליקני ואחר כך קיסרי, זה היה מתחת לרומא. ומאז כל האימפריות שאפו, כל הקולוניאליזם האירופאי שאף לכבוש את כל אגן הים התיכון. הצרפתים הגיעו לסוריה וללבנון, הבריטים הגיעו למצרים ולישראל, לכל אחד הייתה תבנית נוף מולדתו בים התיכון. ורק כאשר נולדה המדינה, התחברו בזמן הארוך הזה, בלונג דיורי הזה, במושגיו של ברודל, התחברו המזרח והמערב. אני מדבר על היהודים. אלכסנדריה עם ורשה. ובכן, האידאה הים תיכונית היא לא רק תשובה שכנגד לאותה תשוקה פרומטאית של המודרניות, לאותה תשוקה טוטליטרית של חיה ותן לחיות, אלא היא אידאה שעומדת לעצמה, היא אידאה אוטונומית. היא לא זקוקה להיות תגובה. זה רעיון בעצם שמכלול התכונות שלו מבחין אותו מהאידאה שהיא בוגרת ממנו. אני מדבר על ההומניזם. אני תכף הולך לדבר על ההומניזם הים תיכוני. אבל המילה הומניזם היא מילה תפוסה. היא מילה תפוסה כבר מהמאה ה-15-16 של ההומניזם הצפוני. למה הכוונה? אירופה, בימה ביניים ובכלל, מחולקת לצפון ולדרום. הנאורות, אני מתכוון לנאורות. הנאורות הצפונית של צפון אירופה, גרמניה וסקנדינביה אם תרצו, זה נקרא הומניזם. ההומניזם של דרום אירופה, איטליה, יוון, ספרד וכו', נקרא רנסנס. אלה שתי תופעות מקבילות מבחינה היסטורית. כשאומרים הומניזם ורנסנס, ההומניזם הוא צפוני, הרנסנס הוא דרומי. אז שתי תופעות חילוניות שיצאו נגד אירופה המדיאבלית, אירופה של ימי הביניים, שהתארכה במשך 1,000 שנים, בין המאה החמישית למאה ה-15, במאה ה-15 מתחילים ניצני המודרניות. באמצעות כמובן ההומניזם. מה זה הומניזם? יומן. זה המקור, יומן. האדם במרכז, לא האלוהים. האדם במרכז. וכאן מתחילות הפילוסופיות של התבונה, ההומניזם, כפי שאמרתי הצפוני, והרנסנס שמדגיש הרבה את החזות, את התרבות החזותית, בעיקר באיטליה. היום אני מבקש לדבר על ההומניזם הים תיכוני, מושג שאני מנסה לפתח אותו.
אני אציג כמה תמות של סופרים מרכזיים, שחלקם ידועים לכם וחלקם לא, אבל מה שמייחד את הסופרים האלה, שהם גם היו אינטלקטואלים מעורבים. אנשים שמעורבים במלחמה נגד האלימות, נגד הדיקטטורה, נגד הגזענות, נגד העוול החברתי, נגד הרדיקליזם האידיאולוגי, נגד כל הדברים האלה של מה שקראתי התשוקה הפרומטאית. ומה שמייחד אותם זה פלורליזם. ריבוי של השקפות, של דעות, של בני אדם, לא מודל אחד של העברי, של האדם החדש, האדם הסובייטי או האדם הפשיסט, מודל שנקבע מלמעלה, אלא חברה שהיום הפוסט-מודרניות התחילה לקרוא לה חברה רב-תרבותית, רב-גזעית, רב-דתית, רב-לאומית. לא הלאום מגדיר אותך, לא הדת מגדיר, שום דבר לא מגדיר אותך. אתה סך הכל של הרבה דברים שחיים בתוכך בשלום. ובכן, מעגל אינטלקטואלי רחב של אנשי ספרות ופילוסופיה, ששכן באגן הים התיכון, הגדיר את האידאה הים תיכונית. והוא העניש אותה, העניש אותה באלף, כן? לא בעין. עשה אנשי הפרסוניפיקציה שלה לתוך חייו האישיים והציבוריים. אבל גם העניש אותה בדמויות של הסיפורים, של הספרים שהם כתבו. והם הופכים למין אקול, אסכולה. הם לא יודעים שהם אסכולה, רק אני קורא להם אסכולה. הם לא יודעים שהם זרם תרבותי. בדיעבד, אפשר לראות כמה דמויות עכשיו שאנחנו נראה, בדיעבד אנחנו יכולים לזהות אותם כתופעה תרבותית של מה שאני מכנה הומניזם ים תיכוני. ובכן, האידאה הים תיכונית הזאת, ההומניזם הים תיכוני, את מי היא מכילה? בראש ובראשונה, את הבכור בכולם, שכולם מכירים בבכורתו, אלבר קאמי. אלבר קאמי זה מתאים מאוד, כי הוא בעצם קולוניאליסט. אבא שלו נהרג שקאמי היה בן 2-3, הוא לחם, הוא היה צרפתי, אלג'יראי, כלומר קולוניאליסט צרפתי שחי באלג'יריה, והוא לחם במרוקו, בשירות הצרפתים, הוא נהרג שם, והוא לחם בעיר אוז'דה, שם נולדתי. ואני תכף אומר משהו על אוז'דה. ובכן, האב המייסד של האסכולה הזאת זה אלבר קאמי. האחרים, אני אציין אותם וארחיב עליהם תכף בהמשך, אלבר ממי מתוניסיה, טהר בן ג'לון ממרוקו, אדמון ג'אבס ממצרים, חורכה סמפרון מספרד, ועוד רבים אחרים שאני אציין אותם. הרעיון מקיף גם מעגל, שני מעגלים שאני אציין אותם בקצרה. המעגל הלבנוני, בראשם שרל קורם. אני כותב עליו עכשיו, אבל האחרים שאולי קצת ידועים יותר זה אמין מאלוף והמשורר אדוניס. המשורר אדוניס הוא המשורר הים תיכוני היום החשוב והידוע ביותר. הוא קרוב לגיל 100. של סופרים ים תיכוניים בלבנון, זה טבעי מאוד, כי לבנון היא מיקס, שוב, של שליטה צרפתית, אין לבנוני שלא דובר צרפתית. האוכלוסייה הנוצרית כמובן, וקרבה לים, והמון עמים ששלטו שם. ולכן מקומות כאלה שיש בהם הרבה תרבויות, שחלפו עברו שם, מייצרות תרבות פלורליסטית ים תיכונית. כנ"ל מצרים עם השליטה הבריטית
בזמנו הייתה קהילה נוצרית, היא כבר לא נמצאת, והאנשים הידועים בין היתר, טאה חוסיין, טאה חוסיין הוא האינטלקטואל והסופר, הוא היה קרוב לגיל 90, הוא היה עיוור כמעט מילדותו, הסופר הים תיכוני החשוב ביותר במצרים, וכמובן נגיב מחפוז זוכה פרס נובל בינתיים הערבי היחיד. הרעיון הים תיכוני עשוי לחזור, הוא כבר חוזר לאט לאט, אנחנו רואים בישראל. איך הוא בא לידי ביטוי? אפשר לראות באספקטים מסוימים. בתי קפה, תחת כיפת השמיים. אתם צעירים, אבל לא היו בתי קפה בישראל. מסורת שמיובט במרוקו היו בתי קפה. בפריז יש בתי קפה. אבל החלוצים פה זה בזבוז זמן. הכל היה תכליתי מאוד. בית קפה זה האלמנט הראשון של תרבות ים תיכונית. זה תרבות פנאי. זה מפגש של בני אדם. חיי לילה שוקקים. מצרכי מזון, בגט. גם הבגט. או הקרואסון. או הסנדוויץ' הטוניסאי. אלה דברים של 20 השנים האחרונות. תוכניות בידור ואוכל בערוצי הטלוויזיה הישראלים, קשרי תיירות, יחסים כלכליים בין ארצות הים התיכון. התיירות. זה מובן מאליו שנוסעים לטורקיה. זה מובן מאליו שנוסעים לטורקיה, זה קרוב, או ליוון, או לאיטליה, עכשיו גם למרוקו. זה הדבר המובן ביותר מאליו, הרבה יותר מאשר לארצות הברית או לתאילנד, שהן רחוקות והן יקרות יותר. פה זה המרחב הקרוב, אלה השכנים שלנו. מהרבה כיוונים מתחילים לבנות פה מדיניות תרבותית. אני לא אדבר על כל הדמויות כמובן. אז לכן האידאה הזאת שאני מבקש לכנות את ההומניזם ים תיכוני, שיש לי עוד כמובן הרבה דוגמאות של סופרים, זה לא חשוב הכמות של הסופרים או השמות שלהם. משתייכים לתפיסת עולם, להשקפת עולם. השקפת עולם לא מרכיבה מפלגה או תנועה ממוסדת. אתה יכול לזהות פרמטרים מסוימים, נאמר פה, מה משותף לכם? הדבר היחיד, אני חושב, באולם הזה, שכולכם, אני מתאר לעצמי, לומדים במקום הזה. ההגדרה של ההומניזם הים תיכוני, זאת תפיסה של, בלשונו של הפילוסוף הפוליטי אולי החשוב ביותר היום בעולם, מייקל וולצר, הם מבקרים חברתיים. אכפת להם ממה שקורה בחברה. הם סופרים, כולם סופרים, אבל הם גם אינטלקטואלים. הם לא מסתגרים במגדל השן, הם לא פרופסורים, הם מעורבים במאבקים חברתיים. תיקחו את אלבר ממי, את אלבר קמי, את הסופרים הים תיכוניים שלנו, א' בית יהושע, סמי מיכאל, שהיום אפרו יפוזר באגן הים התיכון. כמה סמלי באמת, כמה סמלי. וכמובן, ז'קלין קהנו, ואני מציין רק מתי מעט. זה מתחיל בספרות אצלנו בצ'רניחובסקי. למשל, הוא לא חייב להיוולד במרוקו, אבל הוא באמת סופר, משורר ים תיכוני, או אורי צבי גרינברג, הרולד שימל, עין הלל, ישראל פינקס, נתן זך, נתן יונתן, ארז ביטון, מאיר ויזלטיר. כמובן שהסופר הים תיכוני המובהק
הוא א' בית יהושע. ומה ש... אנחנו... לא נכנסתי לדקויות של ההבחנה בין לבנטיניות לבין ים תיכוניות. זה מושגים די דומים, הם לא זהים, הם לא זהים, אבל בעיקר, עיקר הפרמטרים שלהם דומים. ובכן, מה שבזה אני אסיים בציטוט של א' בית יהושע על ז'קלין כהנוב, הוא כותב, מתוך הזהות הישראלית המתגבשת, היא פתחה לנו צוהר להציץ לעולמות שלא הכרנו. לא פולקלור מזרחי. ים תיכוניות זה לא מוזיקה ים תיכונית לא רצינית. יש שם יהלומים. יש שם יהלומים במוזיקה ים תיכונית. אבל בדרך כלל, שמים את הכל, את כל... לא רוצה להתבטא פה בכינויים ולהסתבך בסוף ההרצאה שלי, אבל שמים שם את הכל בתוך מוזיקה ים תיכונית. כמו בכל מוזיקה, יש הבחנות של גבוה ונמוך, של ראוי ולא ראוי. וזוהר ארגוב למשל, זה זמר שעכשיו מגלים אותו. זמר תיכון, ים תיכוני מובהק. ומעולה, או חיים משה, אלה זמרים שאני יודע להעריך אותם. ובכן, זה לא איזה פולקלור מזרחי, זה לא ים תיכוניות. ים תיכוניות זה מושג של תרבות גבוהה מאוד, עם ספרות של אנשים ראויים. ואלף בית יהושע אומר על ז'קלין כהנוב, כאמור, לא פולקלור מזרחי, אלא לבנט אינטלקטואלי. כהנוב נתנה עומק וכוח למושג המזולזל לבנטיני, וגם הייתה מפוקחת וביקורתית כלפיו. החוכמה היא לא לאמץ אידיאולוגיה או השקפת עולם או תבנית תרבותית כמו חזרה בתשובה, נעשה ונשמע, לא. אתה מקבל ומבקר, יש דיאלקטיקה כל הזמן בין הראוי לבין המצוי. הרגשנו סגורים ונצורים, אומר א' בית יהושע. אכן, בשנות ה-40, ה-50, ה-60. אבל היא, הבחורה הזאת שגדלה עד גיל 20 במצרים, נסעה ל-15 שנה לניו יורק, ואחר כך ל-8 שנים בפריז. ורק את 20 השנים האחרונות שלה חייתה פה. שנתיים בבאר שבע, נכון? ואחר כך 18 שנה פה במרכז. היא חייתה 62 שנה, או משהו כזה. ואלף בית יהושע אומר, הרגשנו עד שגילינו אותה. היא ביקרה פעמיים בביתו בחיפה, כשהוא עבד שם, הרגשנו סגורים ונצורים. והיא שידרה פתיחות, עוררה תקווה שאחרי השלום יהיה עם מי לדבר. תודה רבה.